צהריים טובים לכולם. טוב, לדבר אחרי שר האוצר זה תמיד מאוד מאוד מאתגר. אנחנו אמנם נמצאים בכנס של נדלן, ואני החלטתי שאני מביאה, דווקא בגלל האוריינטציה ששמעתם רק לפני מספר רגעים, שאני אביא דווקא את הפן החברתי שנוגע אפילו למשרד הבינוי והשיכון. אתם יודעים, משרד בינוי, שיכון, זה בתים, זה בלוקים, זה מלט, זה הרבה מאוד דברים. אבל כשאני נכנסתי למשרד גיליתי כמה המשרד הזה הוא מאוד מאוד חברתי. וכאנקדוטה אני אתחיל דווקא במשהו אישי. אני אשת חינוך, מגיעה מהפריפריה, כל חיי עסקתי בנושאים של חינוך וילדים, וכשהגעתי באותו ערב שקיבלתי את הטלפון מהשר כחלון שהוא מתכוון למנות אותי לשרת הבינוי והשיכון, הגעתי מאוד מתרגשת הביתה, וישר סיפרתי לבעלי, והבת שלי שואלת אותי, ילדה בת 12, קוראים לה שיר, אמא, מה קשור בינוי ושיכון? את כל הזמן עושה רק חינוך ודואגת לילדים, מה תעשי במשרד? ואז אמרתי לה באמת אינטואטיבית, שיר, לפני שאנחנו דואגים שלילדים יהיה הכל ושהם יהיו מאושרים, הם צריכים קורת גג. ועם האמירה הזו שככה תפסה אותי מאוד בהפתעה, הגעתי למשרד הבינוי והשיכון. ואני רוצה לספר לכם שם דווקא על התפיסה החברתית, שאני חושבת שצריך להניג שם, וצריך להניג באומץ. זה לא מספיק להיות מנהיגים גדולים, זה לא מספיק להביא חזון. צריך להביא חזון שיש בו אומץ שלא היה פה 70 שנה. ואני אתחיל בדבר שכולם ככה, אולי זה קופץ לכם לראש, וזה הנושא של הדיור הציבורי. אנחנו יודעים שבעניין של הדיור הציבורי, שהוא באמת נושא מאוד מאוד כאוב, אנחנו בעיקר עוסקים בכמה משפחות מצליחות לקבל דירה, איך אנחנו מספיקים לתת את המענה לכולם. אבל בואו נחשוב מה היה כאן 70 שנה. איפה נמצא הדיור הציבורי היום? מה אנחנו עושים למשפחה כשאנחנו מכניסים אותה לגור בשכונה, שלא טופחה במשך הרבה מאוד שנים, בחלק מהמקומות ולא מעט מקומות אנחנו מדברים על אזורים שהם מאוד מאוד קשים מבחינה חברתית, חלקם אפילו אזורי פשיעה, ואנחנו לוקחים היום בשנת 2019 משפחה שגם ככה החיים שלה לא קלים ומכניסים אותה לתוך אזור כזה. מה אנחנו עושים לילדים שלה? אנחנו כמדינה בעצם גוזרים עליהם להיכנס לא רק למעגל עוני קשה יותר, הם גם ככה מגיעים משכבה מאוד מאוד מוחלשת, אנחנו הרבה פעמים גם מכניסים אותם לתוך מעגל של פשיעה, וזה ברור לחלוטין שאנחנו גוזרים את דינם. ישבתי עם אנשי המשרד, ניסיתי להבין מה התהליכים שהיו בשנים האחרונות, וגיליתי שהמשרד מכיר את כל מה שאני מדברת, לא הפתעתי שם אף אחד, אבל הכוחות הפוליטיים לא מאפשרים לקום מתוך הסבך הפוליטי, מתוך הפופוליזם, מתוך הדעות הקדומות, ולעשות את מה שבאמת צריך במדינת ישראל. לשנות את המדיניות בדיור הציבורי, לאפשר למשפחות להיקלט בסביבות נורמטיביות בדרכים אחרות, דרך רכישה של בתים היום באזורים חדשים, כמו למשל במקומות של המחיר למשתכן, דירה, פרויקט דירה להזכיר שנבנה בהרבה מאוד מקומות, ובתמהיל נכון אנחנו נוכל לשלב שם גם דיירים של הדיור הציבורי. עכשיו אני לא מדברת על יצירת סלאמסים חדשים, זה לא. תחשבו שאנחנו ניקח רק 7% מהדירות החדשות שנבנות וניתן אותן לדיור ציבורי, איזו הזדמנות אמיתית אנחנו נותנים לאותן משפחות. זאת המוביליות החברתית, זה צמצום פערים חברתי. ולא לשלוח אותם לכל אותן שכונות שלא טופחו במשך 70 שנה, ולהגיד לא, אתם באים ממקום חלש, תישארו שם, אם לא למטה מזה. הסיפור הזה של לקחת דירות ולא לשלוח לשם יותר משפחות, לאפשר להם לקבל שכירות במציאות החדשה שאנחנו נמצאים בה, מאוד קשים מבחינה פוליטית. כי כשזה מגיע לכנסת ואנשי המשרד התמודדו עם זה בוועדות שונות בארבע שנים האחרונות, קמו אנשים, ואני אומרת את זה בכאב גדול, דווקא מהפריפריה, דווקא ממקומות כמו שאני מגיעה מהם, מקריית שמונה, מהצפון, מהגליל, חלקם אפילו מהדרום הרחוק, ואמרו, לא, אתם לא תמכרו שום דירה בדיור הציבורי. לבתים האלה צריכים לשלוח את אותן משפחות, כי מגיעה להן קורת גג. ואני חוזרת ושואלת אתכם, זאת הקורת גג שאנחנו רוצים בשבילם? זה המעגל החברתי שאנחנו רוצים בשבילם? זאת המוביליות החברתית שאנחנו רוצים עבורם? ולכן אני חושבת
שבתהליך נכון, נכון לא עושים את זה חצי שנה לפני בחירות, סליחה, חצי שנה כשאנחנו חודש לפני בחירות, צריך לעשות את זה בתחילת קדנציה, ויצא לי לדבר פה עם חלק מהקבלנים, כי אלה באמת תהליכים שדורשים אומץ, אלה תהליכים שדורשים שינוי במיינדסט, בחשיבה שלנו שמושרשת כל כך הרבה שנים, ולהוביל באמת את החברה לצמצום פערים, כשאנחנו מציעים מודלים חדשים לנושא של הדיור הציבורי, כשאנחנו מאפשרים הזדמנויות חדשות לכל אותן משפחות. אז זה נושא אחד. הנושא האחר שפגשתי בו זה הנושא של שיקום שכונות, שעל פניו אני בטוחה שאם אני אשאל אתכם אתם בעד, קשה לי להאמין שיקום מישהו ויגיד לי שהוא לא. אבל בואו ננסה לבחון מה קורה בשיקום שכונות 2020, אל מול מה שקרה בשיקום שכונות 1980, 85, 90, 95. ואנחנו נראה שמה שהתאים לאז כבר לא מתאים להיום. מה עושים בשיקום שכונות? לוקחים בעצם את המעטפת של הבתים, נותנים לה קוסמטיקה יפה, שזה חשוב. זה חשוב. הסביבה צריכה להיראות ראויה ואסתטית. אבל מה קורה כשנכנסים פנימה לתוך הבניין? מה קורה שעולים במדרגות ונכנסים לתוך הבתים? אז מבחוץ הכל מאוד מאוד יפה, ומבפנים הבתים מתפוררים. וגם זה לא סיפור של בלוקים ובניינים, זה סיפור חברתי, חברים. כי אני נחשפתי אליו בזכות הרבה מאוד משפחות שפנו אליי ואמרו לי, הילדים שלנו מתביישים להביא חברים הביתה. אלינו לא מגיעים חברים, זה תמיד הילדים שלנו הולכים החוצה, ולאט לאט הם מתביישים, כי זה לא נעים שכל הזמן אני הולך לכולם ואף אחד לא מגיע אליי. ואז אמרתי, שוב, שנת 2020, יש את העניין של התחדשות עירונית. למה לא לבוא ולעשות את הדברים כמו שצריך מההתחלה ועד הסוף? למה לא לדאוג שגם מבחוץ יהיה יפה, אבל גם מבפנים יהיה ראוי, ושהילדים האלה באמת יוכלו לגדול כשיש להם חוויה חברתית טובה, אמיתית, כמו לכל ילד אחר. ולכן אנחנו עצרנו את כל הנושא של השיקום שכונות. אגב, אי אפשר לעשות הרבה מאוד תהליכים רגע לפני בחירות, אבל את זה דווקא הצלחנו. עצרנו בתוך המשרד את התהליך של שיקום שכונות. ביקשתי לנתב את הכספים לשיפוץ של פנים הדירות בתוך הדיור הציבורי, כדי לפחות בשלב הקצר, בטווח הקצר הזה, לתת איזשהו סיכוי ואיזושהי תקווה. ואנחנו יוצאים לתהליך של תכנון בכל מה שקשור להתחדשות עירונית, גם באזורים שאין כדאיות כלכלית. הרי מה קרה עם הנושא של התחדשות עירונית? בעיקר התרחשה בשטחים שהם במרכז הארץ, אז עוד פעם אנחנו לא רק שאנחנו לא מצמצמים פערים בין מרכז לפריפריה, אנחנו אפילו מעמיקים אותם, ובאמצעות הקרן להתחדשות עירונית אנחנו כמדינה נשפה בעצם את הקבלנים, אנחנו נסייע בעצם לקיום של הפרויקט הזה גם במקומות רחוקים, גם בפריפריה. זה צמצום פערים, זאת מוביליות חברתית, זה טיפול נכון ואמיתי שמתאים לעידן החדש, ולא מה שהתאים לשנות ה-80. אני מספרת לכם את כל זה, ואני מסתכלת עליכם, אתם בטח חלקכם לפחות חושב, מה זה החלומות הגדולים האלה, והחזון הזה, ועד כמה זה מתחבר. אבל אני רוצה להתחבר למה ששמענו כאן קודם, על ידי שר האוצר כחלון. גם הוא, כשהוא הגיע לכאן לפני 4 שנים, כולם אמרו שהוא חולם, שהדברים האלה בלתי אפשריים, שפתרון משבר הדיור, אף אחד לא עשה את זה לפניו, והוא בטח לא יעמוד בכל הלחצים, והוא לא יצליח. והוא הצליח. ולא היה פשוט. אתה אמרת, פרופסור ירון זליכה, תיארת את כל העליהום התקשורתי. הוא לא קם באף בוקר ב4 שנים האחרונות, בלי שהייתה כתבה בתקשורת שקדשה את הנושא של המחיר למשתכן. כאילו יש מציאות אחת, ויש מציאות מקבילה לה בתקשורת. והוא לא נרתע בשום שלב. ואנחנו נמצאים כאן היום 4 שנים אחרי, כשהייתה פה גם בחורה צעירה נחמדה, שאפילו זכתה בעצמה ורואה את הבית שלה, ככה בהתאבות. חלק מהזוגות הצעירים כבר נמצאים בתוך הדירות שלהם. חברים, כשמאמינים וכשיש אומץ מנהיגותי, אז אפשר גם להצליח, והשר כחלון נוכיח שאפשר להצליח, להצליח בדיור, להצליח בשביל הזוגות הצעירים, בנקודות זיכוי במס, להשאיר למשפחות כסף פנוי בכיס, שבסופו של דבר תורם לא רק להם, אלא תורם גם לכלכלה, אף אחד לא נפגע. האזרחים נהנו, והכלכלה צמחה.
ולכן אני מרשה לעצמי לבוא אליכם כאן היום, עם החזון החברתי שלי לגבי משרד הבינוי והשיכון, ולהגיד לכם, אפשר לעשות את זה. באומץ, אפשר לשנות את התפיסה, אפשר לשנות את המכניזם שעובד אותו דבר 70 שנה, אנחנו 70 שנה נמצאים באותם המעגלי פעולה, ולא מצמצמים פערים, ולא מוציאים משפחות מהעוני, לא מוציאים משפחות מהמעגלים, מעגלי הפשע ומעגלים חברתיים כל כך חלשים. אבל באמצעות זה שאנחנו נפרוץ את המעגל הזה ונביא מודלים חברתיים אחרים, אנחנו נצליח לייצר פה מוביליות חברתית אמיתית, גם עבור השכבות החלשות וגם עבור תושבי הפריפריה. אז תודה רבה לכם, ואני יכולה רק להתפלל שנצליח.